מה בין פחד לאהבה? מה בין תודעה מעגלית לתודעה ספירלית? ובכן, אלה מושגים שאני בעצם פיתחתי. תודעה מעגלית, תחשבו, יש גבולות, זה מעגל. מה שבתוך המעגל זה האני, ומה שמחוץ זה האחר. ואפשר להסתכל על זה כמעגל, כספירה, כמו בכל דבר ברמת האטומים, התאים והכוכבי הלכת והשבט ומה לא בעצם. אוקיי, למה גבולות? גבולות זה כדי להגן, זה להפעיל סקיורד, מוגנים מפני מה שבחוץ. עכשיו, למה להרגיש מוגנים? כי יש חוסר במשאבים, נכון? יש טורפים, יש תחרות, יש מחלות, טפילים. אז הנה, אז אולי ברגע, אוקיי, שנבין שאפשר גם, שיש שפע, שהכל אהבה, נפתח את התודעה לכזו שהיא ספירלית. וכאן אני רוצה לשתף איתכם בעצם סכמה שפיתחתי, שהיא בעצם של תודעה ספירלית, ואיך נוכל להגיע לשם. אז קודם כל, הסביבה צריכה להגיע למקום כזה, כי אם עכשיו בעצם אנחנו נחווה משבר אקלים, הוא ייקח אותנו שוב לתודעה המעגלית הסגורה. אבל אם נצליח בעצם לפתור את המשבר שבתוכנו, וכחלק מזה את משבר האקלים, בעצם נוכל להתקדם לעולם שהוא יותר טוב לכולנו. הטכנולוגיה למעשה, כמו כל דבר אחר, זה שלוחה של התודעה שלנו. מה שכן, הטכנולוגיה מאפשרת לנו לתקשר טוב יותר, לתקשר יותר טוב עם עצמנו ועם האחד עם השני. עכשיו, התודעה שלנו היא מורכבת ממה? מאנרגיה, מידע וחומר. בסדר, זה ככה בכללי, כי אפשר לדבר שנים על גבי שנים, אז התודעה לא ניכנס. על מה היא בעצם, מה היא מרכיבה בעצם? סיפורי נשם. מה זה נשם? נראות, שייכות ומשמעות. בעצם זה הסיפוק של הצרכים החברתיים שלנו. אנחנו כולנו, אוקיי, יצורים חברתיים, וזה בעצם מה שמשפיע על כל התודעה שלנו, על כל הרצונות שלנו, על כל מי שאנחנו בעצם. הידע, האמונות, הזיכרונות, איך שאנחנו מרגישים ואיך שאנחנו חושבים וכו'. מה שמשפיע באמת על המוסר והערכים שלנו, ובסופו של דבר על החברה שלנו, על מי שאנחנו כחברה, על התרבות, ברמת הפרט זה הרגלים והפעולות שלנו, וברמת החברה זה באמת, זה הממשל, המשפט וכל המוסדות וכל מה שאתם רואים לפניכם. אז באמת בשביל להגיע לתודעה הזו, יש פה בעצם שילוב של סביבה, טכנולוגיה, וכמובן התחייבות, אוקיי? להשתנות תרבותית, לשנות ברמה האישית, אוקיי? לשנות הרגלים, להבין שהכל זה אהבה, ושאם אנחנו רוצים להתקדם לעבר נתיב חדש, אוקיי? להיכנס לעידן החוכמה, מה שנקרא, או עידן הגאולה, אז באמת עלינו להיפתח תודעתית שכולנו אחד, אנחנו interbeings, אנחנו interconnected, אנחנו כולנו קשורים, כולנו אחד, כל בני אדם, ובעצם כל קוסמוס והיקום בעצם. אנחנו עכשיו נמצאים בטייפ זירו של בסולם הציוויליזציות, שעדיין לא הגענו לתודעה הספירלית הזו. שנגיע לשם, וזה באמת בכוחה של הטכנולוגיה. אוקיי, AI בעצם, באמצעות בינה מלאכותית, נוכל להגיע למקום הזה של לפתוח את התודעה. אשמח להרחיב בסרטונים הבאים. מקווה שנהנה.